שלום תלמידים, היום זה השיעור השני על תהליך העוברות והלידה. תהליך העוברות והלידה, חלק ב'. אנחנו נדבר קודם כל על שלבי החיים שלנו. קודם כל, על הבחירה של הנשמה לבוא לעולם. לפני שהתינוק נוצר, הנשמה קודם כל החליטה שהיא רוצה לבוא ולהתגשם בתוך גוף פה בעולם בכדור הארץ. וכאשר הנשמה בוחרת להיוולד, היא בוחרת קודם כל איפה להיוולד, עם איזה הורים להיוולד. והנשמה רוב הזמן בוחרת עם איזו אמא להיוולד. היא בוחרת את האמא ולא את האבא. רוב הזמן זה קורה כך, למרות שלפעמים זה הפוך, והיא בוחרת את האבא ולא את האמא. וכאשר הנשמה בוחרת את ההורה, שאיתו היא רוצה להתגשם בעולם, את האמא או את האבא, אז רואים את הנקודה של ה-ID של הנשמה שרוצה להתגשם בצד הימין של העילה המנטלית, קצת יותר רחוק מנקודת השמש. בערך במקום הזה פה. זה נמצא בעילה של המודעות הגבוהה. ורואים את הנקודה הזאת של ה-ID, של הנשמה שרוצה להתגשם, עוד לפני שהיא נוצרת בתוך גוף. זה קורה אפילו 3 עד 5 חודשים לפני שהאימא נכנסת להיריון. ואם רואים אצל האימא נקודה כזאת, אז יש סיכוי גבוה שהאימא תיכנס בקרוב להיריון. וזה בדרך כלל הזמן שהאימא מתחילה לחשוב על תינוק. על אפשרות שיבוא תינוק, איך יהיה עם התינוק וכו'. ולמעשה, יש הסכם שנוצר בין הנשמה שרוצה להתגשם לבין האמא. צריך ששניהם ירצו את זה. אם למשל האמא לא רוצה, היא לא רוצה עכשיו להיכנס להיריון, אז מותר לה להגיד לא, ואז היא לא תיכנס להיריון, ומותר לה לעשות את זה היות שיש לכולנו אחריות על החיים שלנו, אחריות על הרגשות שלנו, על המעשים שלנו, על היחס שלנו כלפי העולם וכו'. ולכן גם לאמא יש אחריות על החיים שלה, והיא יכולה לקחת אחריות החיים שלה, ולכן מותר לה להגיד לא. ולמעשה אחת המטרות החשובות בחיים שלנו זה ללמוד לקחת אחריות על החיים שלנו. וכאשר נשמה יודעת לקחת אחריות על החיים שלה, היא כבר לא צריכה להתגשם בתוך גוף פה בכדור הארץ. ולכן האמא יכולה לקחת אחריות ולהגיד לא. ואם היא אומרת לא, אז הנשמה מחפשת הורים אחרים כדי להיוולד איתם. לכן אם קיימת נקודה של ID, של נשמה שרוצה להתגשם על יד אחד ההורים, זה עדיין לא אומר שייווצר תינוק. בגלל שכדי שייווצר תינוק צריך גם שההורה יסכים, וצריך גם שיהיה בן זוג, וגם שיהיה מגע מיני, וגם שמבחינה פיזיולוגית התינוק יוכל להיווצר ולגדול ברחם של האמא. נדבר עכשיו על תהליך ההיווצרות של העובר. כדי שהעובר ייווצר צריך שיהיה קודם כל מגע מיני בין ההורים. ובזמן המגע המיני כדאי שתהיה משיכה בין הזכר לבין הנקבה, היות שזה ישפיע על האיזון אצל העובר בין זכר ונקבה, וזה בעצם ישפיע על האיזון בין זכר ונקבה אצל התינוק שייוולד ואצל החיים של הבן אדם. ולכן כדאי שיהיה איזון בין האבא לבין האמא ושתהיה משיכה מינית ביניהם. ולכן זה חשוב לעשות אהבה כדי לעשות ילד, ולא בצורה אחרת. והתענוג שמרגישים בזמן המגע המיני הוא בעצם חיבור לעולמות גבוהים יותר, שמשם מורידים את הנשמה לתוך הגוף. ולכן לעשות ילד זה הרגשה שונה מלעשות אהבה, בגלל שכשעושים ילד אז גם הנשמה נמצאת במעשה. לכן יש חשיבות מאוד גדולה שתהיה משיכה בין האבא לבין האמא,
וכאשר זה לא קורה, זה יוצר נזק, סבל, חוסר איזון אצל העובר ואחר כך אצל הבן אדם. ולכן למשל כאשר יש אונס ונוצר ילד מתוך האונס, זה עושה נזק לדורות. רואים את זה לפעמים דורות, הרבה דורות שעוברים שהנזק הזה עדיין ממשיך להיות קיים. וזה עושה כיתוב גדול באיזון בין זכר לנקבה אצל הבן אדם. וכאשר קורה דבר כזה, חשוב קודם כל לזהות שהיה נזק בעקבות אונס למשל, ואז לתקן את זה, כדי שהנזק לא ימשיך לדורות הבאים. לאחר המגע המיני יש מפגש בין הביצית לבין הזרע. איך זה מתרחש? אז הביצית נמצאת בחצוצרה והיא מחכה לזרע. יש תדר לביצית ויש תדר לזרע, וניתן גם לשמוע את האנרגיות שלהם, את התדר שלהם, את המוזיקה שלהם. זה כמו במוזיקה שמחפשים שתהיה הרמוניה, ופה הנשמה מחפשת הרמוניה שתתאים בין הזרע לבין הביצית. בזמן שהזרע של האבא הולך אל הביצית, יש הרבה קשיים לזרע של האבא עד שהוא מגיע לביצית של האמא. יש בנרתיק חומציות גדולה, ואחר כך זה הופך להיות דביק. ולכן הזרע צריך להתאמץ הרבה עד שהוא מגיע לביצית, ויש הרבה תאי זרע שמתעייפים בדרך והם מתים בדרך. והמסע הוא ארוך מאוד. אם אנחנו משווים את המרחקים בין הגודל של הזרע לבין המרחק שיש לו לעשות, בתור הגבלה זה כאילו בן אדם בגודל שלנו הולך ברגל מפה ועד לאפריקה. זה מסע מאוד ארוך. ומי שבוחר את הזרע שייכנס לתוך הביצית זאת הנשמה שרוצה להתגשם בעולם. והיא בוחרת את זה לפי ההרמוניה שיש בין הצלילים של הזרע לבין הצליל של הביצית. והיא בוחרת את ההרמוניה לפי האיכויות שהנשמה תצטרך בחיים שלה לצורך שיעורי החיים שיהיו לה, לפי הצרכים ושיעורי החיים המתוכננים של הנשמה שתתגשם. ויש הרבה תאי זרע, ולכן יש לנשמה בחירה גדולה איזה תא זרע היא רוצה. זאת בחירה מאוד גדולה, אבל היא לא אינסופית. וזאת הסיבה שהנשמה בוחרת את התכונות שהיא תצטרך לפי הביצית של האמא ולפי המגוון של הזרע שיש לאבא, בגלל שלאמא יש בדרך כלל רק ביצית אחת לבחור, ולכן הנשמה בוחרת את האמא, ויש מגוון מאוד גדול של זרע לבחור, ולכן היא סומכת על המגוון הגדול כדי לבחור את התכונות שהיא תצטרך בחיים שלה. וככל שהנשמה היא מפותחת יותר, אז שיעורי החיים שלה יהיו מורכבים יותר. וכל עוד היא לא תלמד משהו מסוים, אז אותו המצב יחזור שוב ושוב עד שהיא תלמד. אפשר להשוות את זה לילד שלומד מתמטיקה בבית הספר, והוא צריך ללמוד שיעור מסוים במתמטיקה. וכל עוד הוא לא לומד או שהוא מתנגד ללמוד, אז הוא יצטרך לעבור את השיעור שוב ושוב, הוא יישאר כיתה ועוד פעם יישאר כיתה, עד שהוא יגיד שעכשיו הוא מוכן לשיעור הזה והוא מוכן ללמוד את זה, ואז הוא ילמד את השיעור במתמטיקה, ואז הוא לא יצטרך שוב את השיעור הזה, ואז הוא יוכל לעלות כיתה. ואותו הדבר עם הנשמה שרוצה להתגשם. כאשר היא בוחרת ללמוד את השיעורים שלה, אז השיעורים עוברים יותר בקלות, והיא יכולה ככה לעלות בהתפתחות הרוחנית שלה. לכן אנחנו רואים שהמפגש בין הביצית לבין הזרע הוא אופטימלי כאשר הוא קורה בצורה טבעית. כאשר יש אהבה בין האבא לבין האמא, כאשר הנשמה יכולה לבחור את הזרע וכו'. ולכן התערבות רפואית בתהליך ההפריה היא יכולה לעשות תינוקות, אבל לא בצורה האופטימלית, לפי העולמות הרוחניים ולפי הטבע. ברגע שהזרע נכנס לתוך הביצית, זה הרגע שנוצרו חיים חדשים, עם תכונות מסוימות וכו'. נדבר עכשיו על התפתחות העובר אחרי שהזרע פגש את הביצית. התא שנוצר מתרבה, ואותו תא חדש שנוצר הוא מתחיל
הוא מתחיל להתרבות כבר בחצוצרה, והוא נודד בהדרגה עד לרחם, והוא משתרש ברחם. והנשמה שרוצה להתגשם, היא לפעמים תהיה בתוך התאים שמתפתחים ולפעמים היא לא תהיה שם. בהתחלה כל התאים שמתרבים הם זהים לחלוטין, עד לשלב מסוים שיש דיפרנציאציה בין התאים. דיפרנציאציה זה אומר שהתאים עכשיו לא יהיו בדיוק זהים, אלא יתרבו תאים לפי הצרכים שלהם. כי למשל תאי עצב הם שונים מתאי עצם, והם שונים מתאי שריר, והם שונים מתאי לב וכו'. לכן צריך שתהיה דיפרנציאציה, שכל תא יתרבה לפי התפקיד שיהיה לו. והדיפרנציאציה של התאים נעשית לפי הנוכחות האנרגטית של הנשמה, שהיא יודעת שבמקום כזה צריך שהתא יתמחה בנושא מסוים, ובמקום אחר יתמחה במשהו אחר. והדיפרנציאציה נעשית לפי האזורים ששמה התאים קוראים את ה-DNA. בכל תא יש תמיד את אותו ה-DNA, אבל כל תא יקרא את ה-DNA במקטע אחר. זה יעשה את הדיפרנציאציה. ובהתחלה יש דיפרנציאציה לשלושה שכבות עובריות. זאת אומרת, יהיו רק 3 סוגים של תאים. 3 השכבות העובריות הן האנדודרם, שזה יהיה החלק הפנימי של האיברים. למשל, התאים של האנדודרם יהיו התאים שמצפים מבפנים את הריאות, או את המעיים, או את הדופן הפנימית של כלי הדם וכו'. יש את השכבה העוברית שנקראת מזודרם, זאת השכבה האמצעית, ממנה ייווצרו רוב האיברים שיש לנו. ויש לנו את האקטודרם, שזאת השכבה החיצונית, ממנה ייווצרו בעיקר האור ומערכת העצבים. ומשלושת השכבות האלה ייווצר כל הגוף של העובר. למשל, אנחנו רואים שמהאקטודרם נוצרו גם האור וגם מערכת העצבים, ולכן יהיה קשר ביניהם לכל אורך חיי האדם. למשל, האור ישקף את מה שיש במערכת העצבים. אם יש לבן אדם מתח נפשי למשל, או חרדות, זה ישתקף באור. ולמשל, יהיו פצעים באור. וכאשר יהיו פצעים באור, אז זה יקל על הרמה הנפשית. והרבה פעמים ראיתי למשל אנשים שהיו להם פצעים באור, ושמו משחות, הפצעים נעלמו, אבל אז הייתה החמרה נפשית. וזה הגיוני, בגלל שגם האור וגם מערכת העצבים נוצרו מהאקטודרם. אני מראה פה ציור של המורולה, שזה מה שנוצר אחרי של המורולה, שזה התרבות של התאים עם 3 השכבות העובריות. אנחנו רואים פה את האקטודרם, זה פה, ופה בכחול זה המזודרם, ובצהוב זה האנדודרם. לקחתי את הציור הזה מהאינטרנט, מתוך הכתובת הזאת. ואז בשלב מסוים זה נפתח, רואים אותו שהוא בצורה כזאת. זה כאן האקטודרם, פה רואים את המזודרם ופה את האנדודרם. למשל, מתוך האקטודרם רואים כבר את הצורה שממנה ייווצר עמוד השדרה, שזה פה. ואז העובר גדל. ותאי העובר נבנים משני מרכזים. הם נבנים מתוך מרכז הראש, נקודה שכבר למדנו אותה, ומאזור הטבור. ושני המקומות האלה הם מקומות המפגש של השכבות האתריות. כפי שלמדנו, יש לנו 4 שכבות של האתרי, ויש 2 נקודות ש4 השכבות נפגשות כולן שמה, וזה האזור של מרכז הראש פה, והאזור של הטבור. ומשם נבנים תאי העובר, ומשם הם נודדים לתוך הגוף של העובר. אם למשל יש תאים שנועדו ללכת לאצבע של הרגל של העובר, אז התאים ייווצרו או ממרכז הראש או מאזור הטבור, והם ינדדו לאצבע שלשם הם נועדו. והתאים האלה שנבנים ממרכז הראש או מאזור הטבור, הם יודעים לפלוש לרקמות. באותה צורה שתאי דם לבנים יכולים לפלוש לתוך רקמות, אז כך גם התאים האלה שהם נודדים.
ולכן יש לעובר צורה של שועית, כי זה שני המקומות מאיפה שהתאים נוצרים, מהאזור של הראש ומהאזור של הטבור. ושני המקומות האלה הם מקומות של contemplation, זה נקרא. זאת אומרת שאפשר משם לעשות מדיטציות ולהגיע לאחדות. וכאשר העובר מתפתח, אז אנחנו רואים שהוא עובר דרך כל שלבי החיים לפי סדר הבריאה. בהתחלה הוא דומה לתא בודד, כמו לחד תאיים, כמו לחיידקים למשל, ואז הוא עובר דרך הצורות של החיים שנוצרו במהלך הבריאה. יש לו בשלב מסוים צורה של דג, ואנחנו יודעים שבבריאה נוצרו קודם כל החיים בתוך הים, לכן יש לו קודם כל צורה של דג, וכן הלאה. הוא גדל, יש לו שלב שהוא דומה לצפרדע, שלב שהוא דומה לברווז, שיש לו את הקרום בין האצבעות וכו', עד שהוא הופך להיות בצורה של אדם. ואנחנו יודעים שהאדם נברא אחרון בבריאה, ולכן יש בתוכנו, בתוך בני האדם, את המידע של כל הבריאה. ואנחנו רואים את זה בהתפתחות של העובר, איך הוא התפתח מתא בודד ועד לאדם לפי סדר הבריאה. ובצורה כזאת, במשך 9 חודשים, העובר יהיה יותר ויותר מחובר לחומר. והעובר בוחר את הרגע של הלידה שלו, לפי הזמן מתי הוא מוכן לצאת לאוויר העולם, וגם לפי האנרגיות שקיימות באותו הרגע שהוא צריך להיוולד. היות שיש בעולם כל דקה ודקה אנרגיות מסוימות, האנרגיות משתנות כל הזמן. וזאת הכוונה, כשאומרים למישהו בשעה טובה, כשהוא מתחתן אומרים לו בשעה טובה, כשנולד ילד אומרים בשעה טובה וכו'. בשעה טובה זה אומר שהשעה של הרגע תהיה לו טובה. שהאנרגיה של אותו רגע תהיה אנרגיה טובה. כמו שאומרים בשיר, תהי השעה הזאת שעת רחמים, עת רצון מלפניך. תהי השעה הזאת שעת רחמים, ועת רצון מלפניך. תהי השעה הזאת שעת רחמים, ועת רצון מלפניך. וכאשר העובר יוצא לאוויר העולם, אז האנרגיה של אותו רגע שהוא נולד עושה לו הטבעה, והיא תשפיע על מהלך החיים שלו. והעובר בוחר את הרגע של הלידה לפי ההטבעה שהוא צריך לצורך שיעורי החיים שלו. ולכן זה טוב לתת לעובר להחליט על רגע היוולדו, ולא להחליט בצורה מלאכותית מתי הוא ייוולד. והעובר, כדי שהוא יהיה מחובר לרוחני, הוא יהיה חייב גם להיות מחובר לגשמי. צריך חיבור גם לרוחני וגם לגשמי. ואם זה לא קורה, שיש לו את החיבור גם לרוחני וגם לגשמי, אז יהיו לו כל הזמן עליות וירידות בין הרוחניות לבין הויטליות. לכן רצוי שיהיה איזון בין הרוחני לבין הגשמי. ואנחנו רואים פה את העובר, איך הוא מתחבר לרחם של אמא שלו דרך השליה, פה, ובצורה כזאת הוא יהיה יותר ויותר מחובר אל החומר. העובר מייצר את חבל הטבור ואת החלק הפנימי של השליה, שהיא שלו, והאמא מייצרת את החלק החיצוני של השליה, שמשם היא מזרימה לעובר את מה שהוא צריך, את האוויר, את החמצן ואת חומרי המזון. יש בטבור 2 עורקים ווריד אחד, בדרך כלל יש גם מצבים שזה שונה. ובצורה הזאת העובר גדל. ונוצר חיבור יותר ויותר גדול בין העובר לבין ההורים שלו.
בזמן שהוא גדל, העובר יהיה יותר ויותר מחובר לצד החומרי של ההורים שלו. למשל, הוא מחובר לשכבת האיכויות של אמא, שזה בשבילו גן עדן. שכבת האיכויות זה גן עדן. אלה איכויות בלתי תלויות. והעובר מודע גם לאנרגיות של האמא שלו ושל הסביבה של האמא שלו. ולכן כדאי להיות מודעים למה שיש מסביב לעובר. להיות מודעים למה שאנחנו מרגישים, למה שאומרים, למה שנעשה וכו'. כי העובר מודע לזה. וכדאי שהאמא תמיד תהיה מחוברת לעובר. גם במצבים שהיא כועסת או במצבים שהאנרגיות לא נעימות סביבה. ועדיף שהיא תהיה מחוברת, כי אז החיבור ממשיך בין העובר לבין האמא, וכאשר יש דברים לא נעימים זה לא מפריע לעובר, כל עוד זה לא קיצוני. היות שהעובר מרגיש את הדברים בצורה בלתי תלויה, הוא לא שיפוטי, הוא לא אומר אוי זה לא בסדר, אוי זה לא טוב, אלא הוא מרגיש את הדברים בצורה בלתי תלויה. אם האמא כועסת, אז הוא מקבל את הכעס, הוא מרגיש את הכעס בצורה בלתי תלויה, והוא לא אומר זה לא טוב, ולכן זה לא מפריע לו. אבל אם בזמן שהאמא כועסת למשל, או יש לה חוויה לא נעימה, היא עלולה להגיד שהיא לא רוצה שהעובר שלה ירגיש את זה, כי זה יזיק לו, ככה היא חושבת, ואז היא מנתקת את עצמה מהעובר, כדי שהוא לא ירגיש את החוויה הזאת, ואז יכול להיווצר נזק לעובר בגלל שהוא מרגיש את ההפרדה, וההפרדה היא לא נעימה לו, והוא יכול להרגיש, הנה אמא נפרדת ממני, אולי כי זה בגללי עכשיו היא מרגישה לא נעים, וההפרדה הזאת היא לא טובה לעובר. והרגשות של האמא כלפי האבא גם ישפיעו על העובר. ככל שאמא יותר מחוברת לאבא, אז גם העובר יהיה יותר מחובר לאבא שלו. ולכן, בזמן שאמא בהיריון רצוי לשים לב מה אומרים, מה נעשה, מה מרגישים כאשר נמצאים על יד האמא, ויש גם אפשרות לדבר אליו. זה יהיה לו מאוד נעים שיוצרים איתו את החיבור. אפשר לשיר לו שירים וכו', ואפשר אפילו לשיר לעובר כל הזמן את אותו השיר. ובצורה כזאת, גם אחרי שהעובר ייוולד, הוא יזכור את השיר הזה, ויהיו מקרים למשל שהתינוק יבכה, וכאשר התינוק יבכה, יהיה אפשר לשיר לו את אותו השיר ששרו לו. ואז העובר ייזכר ברחם וזה ייתן לו ביטחון, וזה יוכל להרגיע אותו. אנחנו רואים שיש גם מצבים שהעובר לא ירצה להיוולד, לא ירצה להתגשם בתוך גוף. כי לפעמים ההתגשמות היא לא נעימה. לפעמים זה בגלל שקשה לנשמה לעזוב את העולם הרוחני, או בגלל שקשה לנשמה לעזוב את המשפחה הרוחנית שלה. דוגמה נוספת שהעובר לא ירצה להיוולד, זה אם האמא עושה שימוש לרעה של האיכויות שלה. היא מנצלת את האיכויות שלה לא בצורה בלתי תלויה, אלא כדי להשיג דברים, או בגלל שהיא מרגישה חייבת לעשות דברים מסוימים. וזה לא נעים לעובר. ואז כבר בתוך הרחם הוא יתחיל להרגיש כמה זה קשה בעולם הפיזי. אולי הוא ירגיש בדידות, אולי הוא ירגיש פחד וכו'. ולפעמים העובר כבר לא ירצה להתגשם בתוך גוף. אבל ברוב המקרים לא תהיה לו ברירה, היות שמהרגע שהביצית והזרע נוצרו, הגרביטציה, כוח המשיכה, מושך מאוד חזק כלפי מטה, וקשה מאוד להתנגד לזה. ולכן גם אם העובר לא ירצה, ברוב המקרים הוא בכל זאת ייווצר, יקבל צורה של תינוק וייוולד. ואם האמא מתנתקת מהעובר, כפי שאמרנו לפני כן, נוצר נזק אצל העובר, כי זה כאילו היא משדרת לו, אתה לא חלק ממני. ואז אחר כך אם האמא תבקש סליחה, אז העובר ירגיש אשם. ואם יש ניתוק בין האמא לבין העובר, אז הניתוק יתבטא בחסימה בזרם הכבד של האמא. ולכן אם זה קורה, אז אפשר למשל לעבוד על זרם הכבד של האמא.
ובצורה כזאת, כאשר נוצר לעובר חוסר רצון להיוולד, אז רואים למשל שנוצר כעס אצל התינוק, ורואים לפעמים תינוקות שנולדים עם כעס, והם לא רוצים להיות שייכים לעולם, למה אני פה וכו'. אבל ברגע הזה לא תהיה להם ברירה, הם חייבים לקבל את זה בחיים, כי זה חלק משיעורי החיים שלהם. ואם הם לא יקבלו את זה, אז הם לא באמת יהיו מחוברים לעולם, ואז הם יחיו בסרט במקום להיות מחוברים במציאות. וכאשר העובר מוכן ללידה, אז יתחיל תהליך הלידה. את תהליך הלידה זה העובר שיוזם ברגע שהוא רוצה להיוולד, והוא נותן את ההוראה לאמא שלו מתי להיוולד. וזה גם כאשר הוא מוכן וגם לפי האנרגיות שקיימות בעולם. לכן האמא היא בעצם נשפעת לילד כדי שהוא ייוולד ברגע שמתאים לו. והאמא זורמת, ולכן האמא נקראת יולדת ולא מיילדת, בגלל שהיא לא אקטיבית במהלך הלידה, אלא היא לפי הצרכים של העובר. וכאשר העובר מוכן להיוולד, אז יוצאים לו הבזקי אור מהאצטרובל, יוצאים החוצה, ואז ההיפותלמוס שלו מפריש הורמון, וההורמון הזה גורם להיפופיזה של העובר להפריש את ההורמון שנקרא ACTH אל הדם שלו. ואז ההורמון הזה מגיע לכליות של העובר, והכליות שלו מפרישות קורטיזון אל השליה. ואז השליה של האמא מפרישה יותר אסטרוגן ופחות פרוגסטרון. אסטרוגן ופרוגסטרון אלה הורמונים של האמא. האסטרוגן גורם לתהליכים אקטיביים להתבצע, והפרוגסטרון נותנת יציבות. אם זה לפני שהאמא נכנסה להיריון, הפרוגסטרון נותן יציבות לביצית, ואם זה בזמן ההיריון, הפרוגסטרון נותן את היציבות להיריון. ואז כאשר השליה של האמא מפרישה יותר אסטרוגן ופחות פרוגסטרון, זה הופך את ההיריון לפחות יציב. ואז האמא משחררת הורמון שנקרא אוקסיטוצין, שהוא יאפשר את ההתכווצויות של הרחם, והאוקסיטוצין זה אותו ההורמון שמופרש גם אצל גברים וגם אצל נשים בזמן אורגזמה. האוקסיטוצין נותן הרגשה נעימה. וגם כאשר התינוק ינוק מהאמא, אז גם האמא תפריש אוקסיטוצין, וזה ייתן לה הרגשה נעימה. אז האוקסיטוצין מופרש מההיפופיזה של האמא, והוא משפיע על זרם הכבד שלה. ואז יש התכווצויות בשרירי הרחם, שזה צירי לידה, וזה משוב חיובי. ככל שיש יותר התכווצות, אז מופרש יותר אוקסיטוצין, וככל שיופרש יותר אוקסיטוצין, אז תהיה עוד יותר התכווצות של שרירי הרחם. לכן זה נקרא משוב חיובי, וזה יגרום ללידה להתפתח יותר ויותר ויותר, עד שתהיה לידה. כתבתי פה את ההורמונים שיש בצבע סגול, ולא סתם כתבתי את זה ככה, אלא בזכות זה שקיימת את האפשרות ללמוד להרגיש את האנרגיות של ההורמונים האלה. וכאשר אנחנו יודעים להרגיש את האנרגיות של ההורמונים האלה, אז אנחנו יכולים להבין את תהליך הלידה לא רק בצורה אינטלקטואלית, אלא גם בצורה חווייתית. לצורך הלידה יש תקשורת דו-כיוונית בין העובר לבין האמא. העובר מתקשר עם האמא, מה יהיה לצורך הלידה, ודרך מה שהאמא עושה גם העובר יודע מה לעשות. וכאשר יש אמון מלא בין העובר לבין האמא, כאשר הדברים זורמים בהרמוניה ביניהם, אז הלידה תהיה יותר קלה. ואם אין אמון מלא בין האמא לבין העובר, אז אין תאום טוב, ואז הלידה תהיה יותר קשה. ואם זה קורה והלידה היא קשה, אז זה טוב לעבוד עם זרם הכבד של האמא. זה ישפר את התקשורת בין העובר לבין האמא, וזה גם יכול לייצר צירים שהם יעילים, וגם חיבור טוב יותר בין האמא לבין העובר. ולמעשה ברוב המקרים הלידה היא דבר טבעי,
ורוב הזמן אין צורך להתערב בלידה, אלא לאפשר לה להתרחש בצורה טבעית. ונדבר עכשיו על רגע הלידה. אנחנו ראינו שנקודת ה-ID של העובר נמצאת בצד ימין של האמא, בעילה המנטלית, קצת יותר רחוק מנקודת השמש. וכאשר התינוק נולד, הדבר הראשון שיוצא לעולם הוא נקודת ה-ID של העובר. ה-ID של העובר שהיה בצד ימין מגיע להיות מעל הראש של האמא, הופך להיות מעל הראש של האמא, ואז הוא יורד דרך השיא של הראש, חוצה את כל הגוף של האמא עד לנרתיק, ומשם הוא יוצא החוצה לעולם. זאת הנקודה הראשונה שיוצאת לאוויר העולם. ובזמן שהיא יוצאת, האמא יכולה להרגיש לא נעים. היא יכולה למשל להרגיש בדידות גדולה, או דיכאון עקב ההיפרדות מה-ID של העובר. ואז העובר יוצא לעולם, והוא יכול להרגיש חוסר אוויר. חוסר אוויר זאת הרגשה דומה, שהיא גם בתהליך הלידה וגם בתהליך המוות, היות שיש קשר בין תהליך הלידה ותהליך המוות, כפי שראינו בשיעור הקודם. וכאשר חסר לעובר אוויר לנשום, אז יש לו את הנשימה הראשונה. בנשימה הראשונה צ'קרת הלב נפתחת, והיא דואגת לזרם הדם שיזרום בגוף. לפני הלידה לא הייתה מחיצה בין הלב הימני והלב השמאלי של העובר. הדם זרם ישירות מהלב הימני ללב השמאלי. ברגע הלידה החיבור בין הלב הימני לבין הלב השמאלי נסגר, ואז הדם מתחיל לזרום מזרם הדם הכללי ללב הימני, מהלב הימני לריאות, שמשם הן מתחמצנות מתוך הנשימה של העובר, ומהריאות זה זורם ללב השמאלי, ומהלב השמאלי לעורקים של התינוק. בזמן הנשימה הראשונה, נקודת ה-ID נפתחת לשכבת האיכויות ולאנרגיות בתוך עמוד השדרה. זה כמו מטריה שנפתחת. מהנקודה של ה-ID נבנה שכבת האיכויות שסביב התינוק. ואז האור הפנימי, שזה מה שזורם במרכז ובתוך עמוד השדרה, זורם דרך הלב אל האור החיצוני, שזאת שכבת האיכויות. ואז האור החיצוני עונה חזרה ללב ונוצרת תקשורת דו-כיוונית בין האור הפנימי לבין האור החיצוני. יהיה לנו שיעור בהמשך על החיבור בין האור הפנימי לבין האור החיצוני. וכאשר יש תקשורת מושלמת בין האור הפנימי לבין האור החיצוני, אז הכל זורם בין לבין ואין חסימות. ואם יש מקומות שהאנרגיה מתקשה לזרום, זה בעצם מראה על שיעורי החיים שלנו, איפה קשה לו. ובמרווח שקיים בין האור החיצוני לבין האור הפנימי, באותם המקומות שהזרימה היא לא טובה, אז אפשר לזהות מה יהיו שיעורי החיים של התינוק ושל הבן אדם. אחרי הלידה כדאי שנשים לב לכמה דברים. קודם כל, לא כדאי לחתוך את חבל הטבור לפני הנשימה הראשונה. לפני שהעובר מוכן לנשום, זה לא טוב לחתוך את חבל הטבור. זה מכניס אותו לסטרס וזה מוציא אותו מהקצב הטבעי שלו. ולכן זה לא נורא אם אנחנו מפסידים עוד כמה שניות, לתת לתינוק לנשום את הנשימה הראשונה שלו, ואז אפשר לחתוך את חבל הטבור. ככה אנחנו הולכים לפי הקצב שלו, ואנחנו לא מאלצים אותו לקצב אחר מהרגע שהוא נולד. כאשר התינוק נולד, הוא נולד עם שכבה לבנה סביבו שמגנה על הגוף שלו. לא כדאי לשטוף את התינוק עם סבון כדי להוציא את השכבה הזאת, את השכבה הלבנה שמגנה עליו. מספיק רק לשטוף את הדם מהאור של התינוק, ורק עם קצת מים פושרים. לא צריך מעבר לזה.
לפעמים אוהבים לשטוף את התינוק עם סבון וכולי, ואז העור שלו נעשה מגורה ואדום, ואז מוסכים אותו לאמא ונראה כאילו התינוק זוהר, והאמא מאושרת מזה, אבל זה לא דבר טוב, עדיף למסור אותו מיד לאמא, לשים אותו על החזה של האמא, שיהיה מיד במגע עם האמא. ולכל שלב של תהליך הלידה יש משמעות, והוא ישפיע על החיים של הבן אדם. למשל, בזמן הלידה התינוק צריך לדחוף חזק החוצה, ויש אור בקצה והוא צריך לעמול חזק כדי להגיע לאור ולהיוולד. וזה מלמד את התינוק שהוא צריך להתאמץ כדי להגיע לאור. ואם למשל עושים לידה קיסרית, אז אין את השלב הזה אצל העובר להתאמץ כדי לצאת לאור, ואז אחר כך זה יכול להשפיע על החיים שלו, שהוא לא לומד שהוא צריך להתאמץ כדי להגיע לאור. ומיד אחרי הלידה חשוב שהאמא תהיה עם התינוק ותרגיש אותו מהרגע שהוא נולד וגם בימים הבאים וגם בשבועות הבאים, וזה מאוד חשוב היות שהאמא היא ליוותה את העובר במשך היווצרותו, וזה חשוב היות שזה מפתח אמון בין האמא לבין התינוק. והתקשורת הראשונה של התינוק עם האמא היא מאוד חשובה. למשל, אם האמא קיבלה תרופות כדי להלחש את הכאבים, אז אחרי הלידה היא צריכה לנוח, היא לא יכולה להיות עם התינוק, וזה יכול להיות לא נעים לתינוק. אנחנו נוכל לראות כשנחזור לחוויית הלידה, אז אנחנו נשים לב איך היה הקשר הראשוני שלנו עם אמא, איך היה המבט הראשוני וכו'. ובמהלך 4 השנים הראשונים של הבן אדם, אז הבן אדם מפתח את הבסיס של האישיות שלו. אנחנו לוקחים ולומדים כל דבר כנכון מאליו, מעבר למודעות הרגילה שלנו, וזה נכנס לנו בתוכנו מעבר למודעות הרגילה, מעבר לשכל. ולכן קשה לנו לזכור את השנים האלה, אבל הם שנים שהן מאוד מאוד מכריעות עבורנו. וכדי לזכור אותן, אז צריך לעזוב את השכל שלנו כדי להגיע לרמת זיכרון אחרת, למשל בזיכרון של האתרי, ומשם אנחנו נוכל לזכור שוב ולחוות שוב את הדברים שהיו שם, כדי שנוכל לתקן אם יש דברים שדורשים תיקון. ויש לזכור שהתינוק לומד מתוך רפלקס של תגובת הסביבה אליו. למשל חיוך. התינוק רואה את אמא שלו מחייכת אליו, אז הוא מנסה לחקות אותה והוא גם מנסה לחייך. ואצל תינוק החיוך הוא מלאכותי, זה לא שהוא שמח וזה גורם לו לחיוך, אלא זה יותר צביטה של הלחיים שהוא מנסה לעשות כמו אמא שלו. וכאשר התינוק מחייך זה עושה את האמא שמחה גם כן, והיא מחייכת אליו, אז הוא מקבל השתקפות של ההתנהגות שלו. הוא מחייך, הוא עצמו מחייך, ואז הוא רואה את אמא מחייכת, ואז זה גורם לו לחייך עוד יותר. ואז הוא לומד ששמחה ואושר מתורגמים גם לחיוך. וזה המשוב שיש בין התינוק לבין האמא. ולכן זה חשוב שתהיה תגובה כזאת. למשל, אם ילד אומר אני אוהב אותך, אז חשוב שההורה יגיב, שיאמר גם אני אוהב אותך, ובהרגשה ובשפת הגוף וכו'. ואם אין תגובה, אז זה מפריע להתפתחות של התינוק, והוא לומד שאין משוב מהסביבה, וזה יכול לעשות לו בעיות של תקשורת. ולכן כדאי לשקף לתינוק את מה שהוא עושה, לתת לתינוק את המשוב, כדי שהוא ילמד לתקשר, וזה קורה בדרך כלל בצורה טבעית. ובדומה לכך, כאשר המטפל נמצא עם המטופל שלו, אז גם מטפל יכול לשקף למטופל שלו את מה שהוא עושה. למשל, שפת הגוף של המטפל יכול לשקף את שפת הגוף של המטופל, או המילים של המטפל יכולות לשקף את המילים של המטופל. המטפל יכול לחזור על אותם המילים שהמטופל משתמש בהם וכו', ואז יש משוב והטיפול יותר עמוק ויותר יעיל. נדבר עכשיו על האיזון זכר ונקבה אצל התינוק. הראשי תיבות זון, זה אומר זכר ונקבה.
קיים הבדל בין צד זכרי לבין צד נקבי. הצד הנקבי זה ה-direction, והצד הגברי זה ה-action יותר. הצד הנקבי זה direction, לדעת לאיזה כיוון אנחנו רוצים ללכת. זה צד שהוא יותר רגיש, הוא מזהה מה צריך, הוא יודע להיכנס פנימה יותר ולזהות מה צריך. הצד הגברי זה הצד שפועל, זה ה-action, לפי הצורך שיש. הוא יותר אקטיבי, בניגוד לצד הנקבי, שהוא יותר פסיבי והוא רק מזהה. הצד הזכרי הוא האקטיבי, הוא זה שיודע איך לעשות את הפעולה. הוא יודע למשל איך לתקן, איך לפעול וכו'. בתוך כל בן אדם יש גם צד נקבי וגם צד זכרי. גם אצל אישה וגם אצל גבר יש את שני הצדים האלה. הצד הנקבי הוא יותר בצד שמאל של הגוף שלנו, והצד הזכרי יותר בצד ימין של הגוף שלנו. וכאשר יש איזון בין שני הצדדים, אז אנחנו יודעים גם מה הצורך, ואנחנו יודעים גם איך לפעול כדי להגשים את הצורך הזה. וזה טוב שיהיה אצל כל אחד ואחד את האיזון הזה. ולפעמים אנחנו רואים שיש אצל אדם מסוים או בתרבות מסוימת יותר אקשן מאשר דיירקשן. למשל בחברה מסוימת יודעים איך לפעול, איך לעשות ועושים ועושים ועושים, אבל לא יודעים מה באמת הצורך, פועלים בלי לדעת באמת מה הצורך, ואכן הפעולה היא לא אופטימלית לפי הצורך. וכאשר זה קורה, זה סימן שבתרבות הזאת יש חוסר איזון בין זכר לנקבה, למשל הצד הגברי יותר חזק מהצד הנקבי. יש גם תרבויות שזה הפוך, שיודעים מה הצורך אבל לא יודעים איך לפעול. וזה אומר ששמה הצד הנקבי יותר חזק מהצד הגברי ואין איזון בחברה הזאת. וזה חשוב שיהיה איזון זכר ונקבה גם אצל תינוק, גם אצל ילד וגם אצל בן אדם בוגר. והאיזון הזה הוא מאוד מושפע מההורים שלנו, מהרגע שנוצרנו כפי שדיברנו לפני כן. ולכן זה חשוב שמרגע ההיווצרות יהיה כבר איזון בין זכר לבין נקבה של ההורים. ייתכן לפעמים שאין איזון בגלל שאנחנו דוחים צד אחד שלנו, הוא הזכרי, הוא הנקבי. אם למשל אנחנו רואים שהאמא הרגישה קורבן ולא היה לה נעים, אנחנו לא רוצים להיות כמוה ולהרגיש לא נעים, ולכן אנחנו דוחים את הצד הנקבי. ויש מצבים הפוכים, אם אנחנו רואים שלאבא לא היה טוב, הוא השתיק את עצמו או דברים נוספים, וזה לא נעים לנו, אז אנחנו לא רוצים להיות כמו אבא, ואנחנו משתיקים את הצד הזכרי שלנו. וזה חבל, זה חבל להשתיק לא צד אחד ולא צד אחר, כי אנחנו דוחים איכויות מסוימות. ולכן חשוב שנשמור על האיזון בין זכר לנקבה. ואם יש חוסר איזון בין צד זכרי לצד נקבי, בין צד זכרי לצד נקבי, אז זה משפיע על הקשר שלנו עם המין השני. למשל, אנחנו נותנים יותר מדי סמכות למין השני, או אנחנו דוחים את המין השני וכו', ואלה לא דברים טובים. ואנחנו רואים לפעמים שכאשר לנער יש קשר ראשון עם בן זוג, אז הוא לפעמים מופתע מהקשר הזה, בגלל שהוא רגיל שהתקשורת בין מין אחד למין השני הוא לפי איך שהוא ראה אצל ההורים שלו, וכאשר הוא מכיר את הבן זוג השני מחוץ למשפחה, אז הוא פתאום רואה שהתקשורת היא שונה, וזה יכול מאוד להפתיע אותו. ולכן חשוב שנדע שהקשר בין הצד הזכרי לצד הנקבי הוא לא בהכרח לפי הקשר שהיה בין ההורים שלנו, ואם הקשר לא היה מאוזן, אז יש אפשרות שהוא יהיה יותר מאוזן. עד כאן השיעור התיאורטי, ונעבור עכשיו לחלק המעשי ולחוויה חוזרת של תהליך העוברות והלידה שלנו. לפני שנעשה את המדיטציה כדי לחזור לחוויית העוברות והלידה, נעשה תרגיל קבוצתי של שיתוף של אהבה. בתוך התרגיל הקבוצתי הזה, כל אחד מהקבוצה ירגיש את הלב שלו ואת האהבה שבתוכו, והוא יעבור אחד אחד דרך כל אנשי הקבוצה, וישלח אהבה לכל אחד מאנשי הקבוצה, ובצורה כזאת בתוך הקבוצה יהיה שיתוף של אהבה, שכל אחד נותן אהבה לכולם וכל אחד מקבל אהבה מכולם,
הוא ירגיש את המקור של האהבה, את המקום שמשם אנחנו מרגישים אהבה. וכך יהיה שיתוף של אהבה בתוך הקבוצה. ולאחר מכן אנחנו נעשה מדיטציה מודרכת בהשגחה של חוויית העוברות והלידה. במדיטציה הזאת אנחנו נתחלק לפי זוגות, ובתוך הזוג אחד עושה את המדיטציה והשני משגיח עליו שהכל עובר בסדר, ואחרי שעושים את המדיטציה בצד אחד מחליפים את הזוגות ועושים בצד השני. בתוך המדיטציה הזאת אנחנו נשכב על מזרונים ונרפה את הגוף כמה שאפשר. נרגיש שהגוף יהיה כבד ורפוי, ונעשה את זה לפי איברים מלמטה עד למעלה של הגוף, מכפות הרגליים ועד לפנים של הגוף. ואז אחר כך אנחנו נתחבר למרכז הראש ולטבור, שאלה שני המקומות שמשם העובר נבנה, ונרגיש את המקומות השונים. נרגיש קודם כל את הטבור, ואז אחר כך נרגיש שוב את הטבור ואת מרכז הראש, ואחר כך נרגיש את הריאה השמאלית, ואחר כך שוב את הטבור ואת מרכז הראש. לאחר מכן נרגיש את הריאה הימנית, ואז עוד פעם את הטבור ואת מרכז הראש. לאחר מכן נרגיש את יד ימין, ואחר כך שוב את הטבור ואת הראש. לאחר מכן את יד שמאל, ואחר כך שוב את הטבור ואת הראש, ואחר כך את איבר המין, ואחר כך שוב את הטבור ואת מרכז הראש. ואני אנחה אתכם כל שלב מתי לעבור ממקום למקום. לאחר מכן אנחנו נשים לב לפי החושים שלנו מה אנחנו מרגישים. אם זה בחוש הראייה, אז נוכל להרגיש שאנחנו בתוך ביצה שחורה. נוכל לשים לב מה אנחנו רואים. אם זה בחוש המגע, אז נוכל להרגיש את הנוזל שעוטף אותנו, ולהרגיש את החוויה של המגע. האם יש לחץ, למשל, בתוך הנוזל הזה? מה אנחנו מרגישים בחוש המגע? לאחר מכן, בחוש השמיעה, נוכל לזהות האם אנחנו שומעים צלילים. נוכל להשתמש בחוש הריח, האם אנחנו מריחים משהו, בחוש הטעם, האם אנחנו טועמים משהו, בחוש התנועה, האם אנחנו מרגישים תנועה, ואולי גם נוכל להרגיש עם כל החושים בו זמנית מה אנחנו מרגישים. נוכל לשאול את עצמנו האם אנחנו מרגישים נוכחות של חבל הטבור, ובצורה כזאת אנחנו נוכל שוב לחוש את העוברות שלנו. איזה חוויה הייתה לנו שם, האם אנחנו מרגישים חוויה מסוימת וכו'. לאחר שניתן לעצמנו את הזמן להרגיש בתור עוברים, אנחנו נתחיל לחוות את הלידה. נוכל להתחיל להרגיש מים שיוצאים החוצה. נוכל להתחיל להרגיש את האור שיש בחוץ. ונוכל להרגיש את היציאה שלנו בהדרגה החוצה. ונוכל לשים לב האם אנחנו שומעים משהו, האם אנחנו רואים משהו בחוץ, וכו'. נוכל להרגיש שחותכים את חבל הטבור ויוצאים החוצה. לאחר הלידה אנחנו נוכל לבדוק האם אנחנו רואים את אמא, ואיך היא כלפינו, ואיך אנחנו כלפיה. נוכל אולי לזהות את המבט הראשון בינינו לבין אמא. לאחר מכן נוכל לזהות את הארוחה הראשונה שלנו, איך היא הייתה, ולאחר מכן להרגיש את השינה הראשונה שלנו. ופה נסיים את המדיטציה. אז זה השיעור של היום, ואנחנו ניפגש בשיעור המעשי הבא. להתראות.